ערב טוב לכולם. אנחנו שמחים להיות פה שוב במסר, בפאנל מסר מדע ותודעה. יש לנו פה מרצים מרתקים, אנשים מעניינים וגם נושאים מעניינים, ואנחנו מתרגשים כמובן להיות איתם ולהציג אותם. אז יש לנו פה את דוקטור לאוריה שרגא עמנואל, שהיא תדבר על לחולל חיבור ללב. אחר כך מלי ארגמן תדבר על להרגיש את הרטט, להעצים את הריפוי, ולסיום יש לנו את פרנסיס קרפצ'וק שיספר לנו על שיטת ווים הוף כדרך לבריאות, שיטה מרתקת שאני לפחות, אני מניח שגם אנשים אחרים, אבל אני משתמש בשיטה הזאת כבר הרבה שנים. אז אנחנו מתחילים בהתחלה עם הרצאה של כל אחד בנפרד של 5 דקות 55 לפי הפרויקט, ואחר כך יהיה לנו 10 דקות לכל אחד לשאלות. אז אנחנו נתחיל עם דוקטור לאוריה שרגא עמנואל שתדבר על לחולל חיבור ללב. אני מכיר את לאוריה כבר הרבה שנים, והיא דוקטור להפרעות בתקשורת, היא מטפלת בעיקר בגמגום באנשים, היא מעבירה סדנאות טיפול בכאב לאוכלוסיות שונות, ובזמן האחרון בהתאם למצב בישראל אז היא בעיקר מטפלת בהלומי קרב ומשפחותיהם. אז לאוריה בבקשה, הבמה שלך, בהצלחה. תודה, ערב טוב לכולם. שומעים אותי? ערב טוב לכולם. אז כמו השם של ההרצאה, לחולל חיבור ללב, הלב שלי ממש מחולל עכשיו, אני ממש מתרגשת ושמחה על ההזדמנות הזאת. אז נתחיל מכמה מילים על הלב. במחקר של מכון הארטמאס בארצות הברית משנת 93, נמצאה השפעה של רגשות על ה-DNA. ה-DNA היה במבחנה שהנבדקים החזיקו ביד, וגם הבחנה שהייתה מרוחקת מהם 800 מטר בערך. רגשות של חמלה ואהבה יצרו התרחבות של סליל ה-DNA, ורגשות של תסכול וכעס יצרו התכווצות של סליל ה-DNA. למזלנו, בגוף שלנו ה-DNA לא צריך מבחנה, הוא בקשר ישיר עם הלב, דרך הדם ודרך הגוף כולו. אז מסתבר שהלב הוא לא רק משאבת דם, כמו שחשבנו הרבה שנים, אלא גם משפיע על תהליכי חיים חיוניים בתא, דרך ההשפעה על ה-DNA. והוא עושה את זה לפי סוג הרגש שאנחנו משדרים. ורגש זה בעצם אנרגיה. אנרגיה, אם נרצה להדגים לעצמנו, אז נחשוב מה קורה כשאנחנו מאוד מאוד כועסים, מה הגוף שלנו רוצה לעשות, איזה כוחות יש לנו, או לחילופין כשאנחנו מדוכאים, איזה כוחות יש לנו. וזה ידגים לנו למה הכוונה במילה אנרגיה. אז הלב שלנו יכול להשפיע על DNA בגוף לפי הרגש שהוא משדר. איך זה קשור למה שאנחנו מדברים פה? גם לנו קורה שאנחנו רוצים לחולל שינוי במה שהלב מרגיש, כי אנחנו רוצים להרגיש טוב, ואנחנו לא תמיד מרגישים טוב בלב. בטח ובטח בתקופה האחרונה, שקורים המון דברים שהם לא נעימים לנו כל כך, ומעוררים תחושות קשות. אז המסר כאן הוא לחולל את השינוי, תרתי משמע. מה זה לחולל? זה לגרום לו להתהוות, אבל גם לחולל אותו מבחינת מחול, תנועה. זאת אומרת שהדבר הוא בידינו, וגם ברגלינו, וגם בגופנו, בכל חלק שזז אצלנו. אם אנחנו כבר מחוללים, אז חשוב שנרקוד לא לפי החליל של מישהו אחר, כלומר, לא לפי הוראות של מישהו, או לפי מה שנראה למישהו יפה יותר או פחות, אלא פשוט לרקוד את עצמנו, את מה שאנחנו חשים, מה שיש לגוף להגיד, בלי לחשוב על התנועה, אלא פשוט לתת לה לצאת באופן לא מתוכנן. אם אנחנו באמת עושים את זה, ויותר מדקה, לאורך זמן, אז מתחילים להתחולל מספר תהליכים. קודם כל, אנחנו נותנים ביטוי למה שיש בלב. ואם נתנו ביטוי למה שיש בלב, אז קורה תהליך נוסף, כל מיני מקומות מקובצים בגוף, שהתכווצו או לאחרונה או במשך שנים, מתחילים להיפתח ולהשתחרר, ונוצרת זרימה של דם ואנרגיה למקומות האלה, מה שמביא להם ריפוי.
יכול להיות שהפתיחה תהיה מהירה, יכול להיות שהיא תהיה בשלבים, בהתאם לרמת הקיבוץ ולרמת ההרגל שלנו לכווץ, אבל היא תקרה. הדבר השלישי שיכול לקרות זה אם אנחנו מודעים לתנועה, אנחנו בעצם יכולים לשים לב לדפוסי התנועה שלנו. והדפוסים האלה יכולים להיות יעילים לנו או פחות, אז אנחנו מקבלים בחירה דרך המודעות, אם אנחנו רוצים להמשיך לבצע או לא את הדפוסים האלה. ברגע שאנחנו מחליטים לשנות את הדפוס, אנחנו יכולים להרגיש גם אחרת. כי בעצם זו דרך דו-סטרית. היה רגש שהכתיב דפוס מסוים, ואם בחרנו לשנות אותו, אנחנו מחוללים שינוי גם ברגש. הדבר האחרון, אחרי שעברנו את כל התהליכים הקודמים, גם קשור ללב שלנו, היקר והחמוד. לפי מסורות עתיקות, גם בקבלה שלנו, יש לנו גם גוף, גם נפש וגם נשמה, או עצמי גבוה. אז לפי המסורות האלה מסתבר, הנשמה שלנו מתחברת לגוף באזור של הלב. וזה התפקיד הנוסף שלנו, שלו, שלנו זה להתחבר, שלו זה המקום שאליו מתחברים, הוא מאפשר לנו חיבור לחלק הגבוה יותר של הקיום שלנו. גבוה לא במטראז', אלא גבוה בתדר, ברטט שלו. ואנחנו יכולים להרגיש את הדבר הזה אם אנחנו מתרגלים. אז אחרי שביטאנו רגשות ואפשרנו טרנספורמציה של רגשות ושינינו דפוסים, הדרך לחיבור לנשמה היא אך טבעית. ויוצא שבאופן פרדוקסלי, החיבור דווקא לגוף, שהוא המעטפת, הקליפה, המלבוש של הנשמה, דווקא החיבור הזה הופך להיות דרך המלך לחיבור לנשמה שלנו. ועד כאן. עמדתי בזמן. תודה רבה לאוריה על ההרצאה המעניינת הזאת, על איך מחוללים את החיבור של הלב. אחד הדברים שאני לא זוכר אם הכרנו משם, אבל אני בעיקרון מטפל בקורס, למדתי קורס בריפוי נשמתי של הלב, ומטפל בנושא הזה, משם הכרנו, נכון? או שאני טועה? אוקיי, אז אנחנו מדברים בעצם גם על לפתוח את הלב. בסדר, הפאנלים האלה תמיד מאוד מרגשים אותי, ותמיד זה מיוחד לראות שאיכשהו נוצר קשר שלא תכננתי אותו, אבל אני עכשיו שם לב שבעצם כל שלושת המרצים בעצם מדברים על הגוף. כלומר, ושמתי לב בהרצאה שלך שדברת על לחולל, אז בעצם יש לנו גם את מלי שעוד מעט תדבר לנו גם על מחול וקשר עם הגוף. אז זה כמובן נפלא. אז אנחנו נחזור אלייך לשלב השאלות. והגענו כרגע למעלי, שהיא תדבר על להרגיש את הרטט ולהעצים את הריפוי. מעלי מלווה תהליכי ריפוי גוף נפש, ואני חבר בקבוצת וואטסאפ ששולחת הודעות, ותמיד אני נהנה לראות את ההודעות שהיא שולחת, כי תמיד הן מחוללות אצלי איזושהי פתיחה בלב, ולכן הזמנתי אותה. אז בבקשה מעלי, הבמה שלך. תודה רבה. שלום לכולם, היום אני רוצה לדבר על משהו שקיים בכל אחד מאיתנו, למרות שאנחנו לא תמיד מודעים לו, ואפילו לפעמים נבהלים ממנו או מתביישים בו, וזה הרטט הפנימי של הגוף. זו תחושה מאוד עדינה, לפעמים כמעט בלתי מורגשת, ולפעמים היא ממש כזה חזקה וסוחפת. היא יכולה להיות מפתח לריפוי עמוק ומשמעותי, והמסר שלי הוא פשוט להרגיש את הרטט, להעצים את הריפוי. אז הרעיון הזה הוא לא חדש. אנשים כמו וויליאם רייך, שהוא היה רופא יהודי ופסיכואנליטיקאי, האמינו שהרטט הפנימי הוא ביטוי של אנרגיית החיים עצמה. רייך חקר יצורים חד-תאיים וגילה שיש בהם תנועת רטט בסיסית שתיאר אותה כפעימת החיים, התנועה הראשונית של כל יצור חי. זו תנועה של קיבוץ והרפאיה. ובעצם אם נסתכל על פעימות הלב שלנו, אנחנו נראה שגם הלב שלנו כל הזמן מכווץ ומרפא. ממש פעימת החיים. רייך הבין שהרטט הזה לא רק שהוא קיים בכל אחד מאיתנו, אלא שיש לו תפקיד מפתח בבריאות הפיזית וגם הרגשית שלנו. וגם בספר של פיטר לוין, להאיר את הנמר,
הוא מדבר על כך שבמצבים של טראומה, הגוף משחרר רטט פנימי טבעי שמאפשר להחזיר את הזרימה האנרגטית ואת האיזון לגוף. ולדבריו זה הדרך של הגוף להחלים באופן טבעי. פיטר לוין מסביר שהרטט הזה מופיע גם אצל בעלי חיים בטבע, שהם מתנערים ומנערים מעצמם תחושות של פחד או טראומה אחרי משהו שקרה להם, זה חיית טרף שרדפה אחריהם, והם רוטטים כדי לחזור לשגרה. זה תהליך טבעי, ואצל בני אדם הוא יכול להיות גשר לריפוי רגשי עמוק. אני יכולה לספר על עצמי שגם אני חוויתי בצעירותי רטט, כשעוד לא ידעתי מה זה רטט, עוד לא חקרתי את זה, עוד לא הבנתי על מה מדובר, אבל אני איבדתי שליטה על הרכב, וככה הרכב שלי זגזג איזה כמה פעמים לרוחב הכביש עד שהוא נעצר, ואני זוכרת עד היום, כבר 30 שנה אחורה, שכשהרכב נעצר התחלתי לרטוט, ולא הבנתי למה אני מתחילה לרעוד מפחד אחרי שהאירוע כבר הסתיים. אז היום בדיעבד אני יודעת שהרטט הזה בעצם, שליווה אותי דקות ארוכות אחר כך, הוא בעצם שחרר את הטראומה שחוותה מערכת העצבים שלי באותו רגע. אז היום אני רוטטת המון מכל דבר, כולל מחיבוק ארוך ונעים, כי אני כבר מאוד קשובה לרטט הזה, ואני יודעת להעצים אותו ולשחק איתו איך שאני רוצה. אוקיי, אז הרטט הפנימי מופיע בעוצמות שונות ובסיטואציות מגוונות, ואני רוצה לדבר על כמה אפשרויות, מצבים שאפשר להרגיש אותו. אז קודם כל רגשות חזקים, כעס יכול לעלות בנו רטט, פחד, רועדים מפחד, יש אנשים שחווים גועל בצורה מאוד עוצמתית ועולה בהם רטט. אהבה, אהבה מאוד עמוקה יכולה לעלות בנו רטט, התרגשות, התלהבות, חוויות השראה, יצירה, האזנה למוזיקה שנוגעת בנו, חשיפה לנוף עוצר נשימה, כל הדברים האלה יכולים לעלות רטט בגוף. אינטימיות מאוד גדולה מעלה רטט, עונג מעלה רטט, אם זה עונג של מגע, אם זה עונג של מים חמים, יכול לעלות רטט, וכמובן כמובן אורגזמה, שרייך ראה בביטוי של שחרור אנרגיה, אז סביב אורגזמה גם לפני, גם תוך כדי, גם אחרי, יכול לעלות רטט מאוד חזק בגוף. גם במהלך תרגול של נשימה או מדיטציה כשאנחנו מחוברים ככה לגוף שלנו, גם יוגה שמשלבת נשימה ותנועה, גם ריקוד ותנועה, כשגוף זז בחופשיות ויש זרימה של אנרגיה בגוף, זה משחרר לנו חסימות אנרגטיות ומעלה רטט. טיפול אנרגטי מעלה רטט, טיפול בטראומה, גם אם הטראומה קרתה לפני שנים, היא יכולה לעלות, כשמתחילה להשתחרר, עולה רטט בגוף. ריברסינג שמשלב נשימה מאוד מאוד עוצמתית ומזרים המון אנרגיה בגוף, גם מעלה בנו הרבה פעמים רטט, כי אנרגיה כלואה משתחררת, טראומות משתחררות וכאבים משתחררים. כשאנחנו מתמודדים עם מתח או חרדה, בעצם רטט במצב כזה הוא הרבה פעמים קריאה של הגוף לעצור ולשחרר. אז למה חשוב להרגיש? רייך קרא לזה שריון גופני, מתח שרירי קבוע שנובע מדיכוי רגשות או טראומות לא מעובדות. כן, זה יוצר לנו שריון גופני, והרטט יכול לשחרר אותו. אפשר לשחרר גם כאב לב, למשל שברון לב, אנחנו מרגישים את הכאב בלב, אנחנו יכולים לרטוט אותו ולשחרר אותו. אז המסר להרגיש את הרטט, להעצים את הריפוי. אני אתן לכם טיפ, קחו כמה דקות לעצמכם, תשכבו על הגב, עדיף בלי כריות, אלא אם ממש צריך, עצמו עיניים ותוציאו את הצליל, מי ששומע יכול כבר עכשיו להתנסות, זה צליל שמרטיט את הגוף, מרטיט הרקמות הרכות, את העצמות, את המים בגוף, ותנו לרטט לעלות, תרגישו אותו עולה בגוף, כשהוא עולה אפשר לשחרר קצת את הצליל, במקומות שהוא עולה תעצימו אותו, וכשהוא נחלש אז תוציאו שוב את הצליל, שחקו עם הרטט שלכם. לסיכום, אני מזמינה אתכם לשים לב לרטט הזה, ללמוד להרגיש אותו, וחשוב מאוד לא לדכא אותו כשהוא כבר עולה. הוא מסמן לנו שאנחנו חיים, שזורמת בנו אנרגיית חיים, והוא מזכיר לנו שאנחנו יכולים לרפא את עצמנו. יש בתוכנו כוח ריפוי מאוד גדול. אז תזכרו את המסר, להרגיש את הרטט, להעצים את הריפוי. תנו לגוף שלכם את ההזדמנות לדבר, ולעצמכם את ההזדמנות להקשיב לו. תודה רבה. תודה רבה מעלי, הרצאה מרתקת, כל הנושא הזה של התדר, באמת דברים מדהימים, ואנחנו נחזור אלייך בשלב השאלות. אנחנו עוברים עכשיו לפרנסיס קרפצ'וק,
שהוא ידבר על שיטת ווים-הוף כדרך לבריאות, ופרנסיס הוא מדריך בשיטת ווים-הוף כבר 7 שנים הבנתי. כן, אז הבמה שלך, 5 דקות 55 שניות. אז שלום לכולם. רוצה להתחיל במה זה שיטת ווים-הוף. זו שיטה שמשלבת בין תרגולי נשימה, מיינדסט וחשיפה לקור. והתרגול הזה הוא תרגול הוליסטי. התרגול הזה מביא אותנו למצבי תודעה שונים, בין אם זה בנשימה, בין אם זה במדיטציה, ובין אם זה חשיפה לקור. אז לשיטה עצמה יש הרבה יתרונות בריאותיים, אם זה מהורדת דלקתיות, אם זה חיזוק המערכת החיסונית, ואם זה להרגיש טוב עם עצמנו. הנשימות האלה מביאות אותנו למצב של רגיעה עמוקה, אפילו מין מצב טרנס כזה שבו אנחנו יכולים להיכנס למצב של בין ערות לבין שינה. ובמצבים האלה אפשר לחוות גם ריפוי, אפשר לחוות מדיטציה עמוקה, וגם בהקשר להרצאה הקודמת אפשר לחוש רטט, כי מה שקורה שאנחנו נושמים באופן מחובר במשך 2-3 דקות, עושים היפרוונטילציה, מעוררים את המערכת העצבית הסימפתטית, ואז אנחנו עוצרים את הנשימה לדקה, דקה וחצי, 2 דקות. ואחרי שעוררנו את המערכת העצבית, שחררנו אדרנלין, שחררנו נורו-אדרנלין, עוררנו את המערכת שלנו, יש לנו מקום של רגיעה, לשים לב, ואז אפשר ממש לשים לב לכל הרטטים הקטנים האלה של המערכת העצבית. אנחנו בעצם מאפשרים לעצמנו להיכנס למצבים מדיטטיביים עמוקים דרך הנשימה שלנו. אנחנו עושים סבבים של נשימות. הסבבים האלה, כל סבב הוא בין 5-6 דקות. ובבוקר ממש אפשר לעשות את זה, או בצהריים או אחרות צהריים, שאנחנו עושים את הנשימות, נשימות מחוברות, 30, 40, 50 נשימות, מוציאים אוויר לא עד הסוף, ועוצרים את הנשימה לדקה, דקה וחצי, 2 דקות, ואפשר לעשות את זה 3, 4 סבבים, 5 סבבים, ואז זה בין 5-20 דקות, שבהם, בשונה ממדיטציה שאנחנו צריכים לשבת, ודרך הפסיביות להגיע למצב מדיטטיבי, פה בצורה אקטיבית אנחנו נושמים, עוצרים את הנשימה, וככה מגיעים למצב מדיטטיבי רגוע. וכשאנחנו מגיעים למצב המדיטטיבי רגוע, הגוף רגוע, המערכת העצבית רגועה, אנחנו מרגישים פחות כאב, אנחנו הולכים למקום של הקור. אנחנו הולכים לאמבטית קרח, או אפילו למקלחת קרה אתם יכולים לעשות בבית. בעצם הנשימות מכינות אותנו לאמבטית קרח, לחשיפה לקור. ואז שוב, אנחנו משתמשים בנשימה שלנו, פעם אנחנו נושמים רגוע, שאיפה מהאף, נשיפה איטית דרך הפה, וככה אנחנו לומדים איך לקבל את הקור. הקור הוא כוח מאוד מאוד חזק, ששם אותנו בגופניות שלנו, שם אותנו במקום של הקרקוע שלנו. אנחנו נכנסים לקור, ומה אנחנו חווים? ישר כאב, והמערכת העצבית שלנו אומרת לנו ישר, צא, תצא מפה, לחץ עולה, ואז דרך הנשימה שלנו, אנחנו מוצאים את המקום הרגוע. אנחנו נושמים עמוק, נרגעים בתוך הקור, וככה אנחנו מקבלים את הקור. ובעצם זה כוח מאוד מאוד חזק, כי אנחנו ניצבים אל מול אתגר. זה אתגר גם פיזי וגם נפשי, כי הגוף שלי אומר לי צא, וגם הנפש שלי חשה מעין חרדה כזאת, וזה מאוד דומה למה שחווים ביום יום. אם בהתקף חרדה, למשל, אנשים, הרגש שלהם מעלה את התחושה הפיזית, פה אנחנו עושים הפוך. האמבטיית קרח מאפשרת לנו להיכנס בגוף שלנו למעין מצב חרדתי, ובו אנחנו לומדים לנשום אל תוך המצב הזה, וככה מצליחים לעבור את המצב הזה. וזה תרגול של 2-5 דקות שעושים ביום, שהוא מאוד מאוד מועיל לנו. הוא גם מועיל למערכת החיסונית שלנו שמחזק אותה,
גם עוזר לזרימת הדם שלנו, להתאושש מהר מפציעות, וגם ברמה הנפשית זה יוצר לנו חוסן. ובשנה האחרונה ראיתי אנשים שמאוד עזר להם, בין אם זה חיילים, בין אם זה מפונים, שהשתמשו בכלים האלה של נשימה, מיינדסט, מדיטציה וחשיפה לקור, בשביל א', להרגיש הקלה, ב', לחוש יותר בריאים, וג', לקבל איזשהו זריקת אנרגיה כזאת לתחילת הבוקר. אז אני מזמין את האנשים מחר בבוקר, אחרי שאתם עושים מקלחת חמה, להעביר כזה לכמעט הכי קר שיש או הכי קר שיש, לנשום עמוק, לעשות איזשהו חיוך קל, להיכנס למים ולתת לתחושה הזאת להיות ולקבל אותה. ככל שתקבלו יותר את הקור, ככה הקור יאהב אתכם. תודה רבה. תודה רבה פרנסיס על ההדרכה הזאת של שיטת ווים-הוף והקור, דברים נפלאים, אני מנסה אותם גם על עצמי, אז כבר הרבה שנים, אז אני בהחלט יכול להמליץ. אז תודה רבה לשלושת המרצים שנתנו לנו כל אחד הרצאה בנושא שלו, ואנחנו עוברים עכשיו לשלב השאלות לפי הסדר. אנחנו מתחילים עם דוקטור לאוריה שרגא עמנואל. אני מזכיר לכם שהיא דיברה על לחולל חיבור ללב, ואת בעצם התחלת את ההרצאה עם מכון הרטמן, שאני גם מכיר אותו ועשיתי פעם אצלם קורס. את יכולה אולי ממש בקצרה לספר לנו על המכון הזה ומה התגליות העיקריות שלהם? אני מניח שקראת עליהם, שמעת קורס או כמה קורסים, מה את יכולה לספר לנו עליהם? ההיכרות שלי עם המכון היא לא מאוד עמוקה, אבל המכון הזה כשמו כן הוא. הוא מנסה לחקור את מה שנקרא את ההשפעות של הלב, או את ההשפעה על הלב, איך היא משפיעה על השדה המאוחד סביבנו, איך אנחנו משפיעים אחד על השני דרך הלב שלנו. הם קוראים לזה קוהרנטיות של הלב. ממצאים של מחקרים שלהם אני לא יכולה לתת לך, אבל אני יודעת שיש להם מכשיר מיוחד שהם מחלקים אותו לכל מי שרוצה, כמובן תמורת תשלום, והמכשיר הזה בודק באופן אקראי זרמים חשמליים, מטענים חשמליים באוויר, והם כבר הצליחו להראות שלפני אירועים משמעותיים בעולם, היו שינויים באקראיות הזאת, והייתה עלייה, או הייתה עלייה במתח החשמלי באותה סביבה שקרה אירוע כמו 9/11 למשל. הם גם הצליחו להראות שכשנעשה ניסוי של אנשים שהתאחדו כאן במזרח התיכון לעשות מדיטציה כדי להוריד רמות של אלימות ומלחמה, אז הם הצליחו להראות דרך המכשירים האלה שהיו אצל אותם אנשים, שהייתה ירידה ברמת המתח החשמלי כתוצאה מהמדיטציה הזאת, ובאותו זמן גם הייתה ירידה בכמות אירועי האלימות על רקע של הסכסוכים באזור הזה. תודה רבה. אני מניח שאת מדברת על הניסויים שבעצם מובילה אותם ציפי רז בארץ, כן? הניסויים האלה של פרויקט המדיטציה העולמי. מקטגרט. כן, אני לא ידעתי שהרטמארט קשורים אליהם. אוקיי, יפה, תודה רבה. אז בעצם את מדברת על לחולל ולפתוח, בשביל לפתוח את הלב. איך זה נעשה פיזית? מה בעצם את עושה למשל בסדנאות שלה? בסדנאות אנחנו עושים, מתרגלים תנועה שמבוססת בין השאר על הרעיונות שמלי העלתה. פשוט נדהמתי מהקשר. באמת זה מדהים.
כי גם אני קיבלתי המון השראה מווילם רייך, שדיבר על השריון הגופני, והוא התייחס לשריון הזה, למקומות הקפואים והמקובצים, הוא קרא לזה היסטוריה קפואה בזמן. ובעצם הוא התייחס לכל מיני אירועי ילדות שקפאו לנו בגוף, ומשפיעים על איך שאנחנו אפילו נראים פיזית, איך שאנחנו פועלים פיזית, על דפוסי התנועה שלנו, וכמובן על דפוסי הרגש. והוא בעצם הראשון בגאונותו שיזם עבודה עם הגוף כדי לשנות את הרגש. ובעקבותיו התפתחו ענפים שונים של פסיכותרפיה גופנית ונגזרותיה. אז מה שאני מנסה בסדנאות לעשות, בפועל אנשים זזים, הם גם עושים קצת יוגה, הם גם נושמים בדרכים שונות, כמו שפרנסיס דיבר, אנחנו לא עושים וים הוף, אבל אנחנו באמת לוקחים נשימות מעולם היוגה, ואז אנחנו גם מתנועים מתוך תשומת לב לגוף. ודרך התנועה הזאת אנחנו יוצרים שינוי בדפוסי תנועה. אנחנו הולכים אחרת, אנחנו זזים אחרת, אנחנו יושבים אחרת. הכל אנחנו עושים אחרת ממה שאנחנו רגילים. אנחנו גם עובדים עם קול, כי גם לקול, הקול הוא תנועה, הקול הוא רטט, כמו שמלי דיברה עליו, אז גם הקול יכול להרטיט מקומות שונים בגוף. והעבודה המשותפת הזאת, שהיא גם של תנועה של הגוף וגם של הקול, בסופו של דבר יוצרת פתיחה ושחרור של אנרגיה רגשית. תודה רבה, בהחלט מעניין, מרתק. אולי ממש ממש בקצרה, אני בטוח שיש לך סיפורים ארוכים, אבל ממש בקצרה איזה פואנטה מעניינת מסיפור של טיפולים בהלומי קרב או משהו שעזר להם. כן, יצא לי לעשות סדנאות בבית הלוחם בתל אביב, ובאחת הסדנאות שעשיתי היה שם בחור, הוא כבר מבוגר, אבל איש שפשוט, הוא היה על כיסא גלגלים ולא הפסיק לדבר, פשוט לא הפסיק לדבר, כל הזמן דיבר, כאילו לא יכול היה לעצור את השטף של הדברים, בעצם של האנרגיה שהוא היה צריך להוציא. ובשלב מסוים עשינו את התרגילי נשימה שדיברתי עליהם, והוא התחיל להשתעל בצורה מטורפת. פשוט אני כבר התחלתי לדאוג לו, ממש השתעל מאוד מאוד קשה, ואחרי שהוא גמר להשתעל, הוא פשוט נרגע. פשוט לא היה צריך לדבר יותר, לא הפריע לאף אחד. כל ההמולה הזאת שהוא עשה לפני כן, פשוט נרגעה. אז היה איזשהו ניקוי שהגוף שלו עבר, שאפשר לו להירגע. הוא ניקז החוצה הרבה מאוד ממה שישב בפנים, גם ברמת החומר וגם ברמת האנרגיה, כך שהוא יכול היה פשוט באמת לשבת בשקט ולהמשיך בפעילות. מקסים, באמת יפה, אני בטוח שיש לך עוד הרבה סיפורים מרתקים ומעניינים כאלה. אני רוצה עכשיו לפתוח את דיון השאלות לשאר המשתתפים. מלי או פרנסיס, יש לכם שאלה? מוזמנים לעשות המיוט ולשאול. כן, אותי מעניין איזה תרגולי נשימה למשל ראיתם שאפקטיביים, למשל לפוסט-טראומטיים. התרגול נשימה שאני השתמשתי בו זה נשימה יוגית. נשימה יוגית עמוקה, וגם תרגולים שכוללים מעבר בין הנחיריים והפסקות, זאת אומרת שאיפה, הפסקה, נשיפה, הפסקה, מגוון של אפשרויות.
תלוי מה רצינו להשיג, אבל בכל מקרה, השינוי בדפוס של הנשימה הוא זה שמשנה. היכולת לשלוט בנשימה זה מאוד מרגיע, וגם כמובן רמת החמצון והקצב, כל השדרים שאנחנו שולחים למערכת הפרסימפטית. אני חושבת שזה די דומה לווים הוף, שהוא משתמש המון בעצירות נשימה. לא? פרנסיס? כן, יש בווימוף הרבה עצירות נשימה, ואני בעבודה שלי, אז הנשימות האלה יכולות להיות מאוד מעוררות, אז אני מלמד לנשום את זה דרך אף ומאוד לאט, וככה בעצם הרמת סטרס היא גבוהה, אבל היא לא בשמיים שגורמת למצב דחק. אז גם מלמדים את הדקויות של לזהות את העבודה האדרנלינית, ולפרש איך זה סבבה להיות עם אדרנלין, ולא שאדרנלין זה דבר רע. כן, זה בעיקר עבודה של מודעות. קודם כל לשים לב מה קורה, ואז איך לפרש את מה שקורה. זה עבודה משמעותית מאוד, מאוד חשובה. אוקיי, אנחנו בעצם... נדהמת מהחיבור שיש פה בין שלושתנו. כן, נכון, מקסים. כן. אולי זה ייצור בהמשך גם שיתופי פעולה. אני רוצה בכל זאת לתת למעלי, למרות שנסתיים הזמן, לתת למעלי הזדמנות לשאול איזו שאלה קצרה וגם תשובה קצרה אם יש לך, מעלי? לא, אין לי משהו מיוחד, פשוט דיברת על כל נשימה ותנועה, שזה שלושת הבסיסים של הטנטרה, כאילו גם הטנטרה מדברת על כל נשימה ותנועה, שזה משחרר את הגוף ומאפשר לנו להסיר חסמים. שוב, הקשר עם וויליאם רייך שדיבר על טיפוסי גוף, ואיך לשחרר אותם ולעבוד איתם. זה ממש מעניין, באמת, הקשר כאילו מדהים. טוב, אז תודה רבה לדוקטור לאוריה שרגא עמנואל על החיבור שלה שעזר לנו להתחבר ללב לחולל את החיבור ללב. אנחנו עוברים לשלב השאלות עם מלי. קודם כל אני חייב להגיד שהפתעת אותי שאמרת שלפני 30 שנה היה לך איזשהו קטע עם רכב, אם אנחנו לוקחים 30 שנה ועוד זמן לקבל רישיון וזה, אז את נראית הרבה יותר צעירה. אני מניח שאנשים, כן, הרבה פעמים אנשים שהם במודעות וגם אנשים שעושים תנועה, אז בדרך כלל גם נראים יותר צעירים, אז זה גם לעודד אנשים לעשות תנועה. אוקיי, עכשיו שאלה אחת שרציתי לשאול אותך כמדען, אני פיזיקאי, אז דיבר על איזשהו רטט, רטט זה תדר, את מדברת על איזה שתדרים בקצב מסוים, יש לך מושג מה הקצב? אין קצב מסוים, אני יכולה להעיד ממני ומאנשים שאני עובדת איתם שהקצב נקבע לפי מה שהגוף צריך נכון לאותו רגע. שוב, זה יכול להיות, כמו שאמרתי, רטט ממש ככה כמעט בלתי מורגש, משהו מאוד מאוד פנימי ועדין, וזה יכול להיות ממש שככה כל הגוף זז בתנועה מאוד, תנועה גלית מאוד ככה עוצמתית, שסוחפת כאילו את כל האיברים והכל. זה מאוד משתנה, זה תלוי בסיטואציה, תלוי בעוצמת הרגש שקיימת באותו רגע, תלוי בבן אדם, כמה בן אדם פתוח לחוות את הרטט הזה, כי מי שלא פתוח, לא מכיר, לא זה, אפילו ינסה לעצור אותו, ואז הוא יהיה מאוד מאוד מינימלי עד כמעט לא יהיה, ומי שאני למשל מאוד פתוחה לרטט, אז מבחינתי כשהוא עולה אני נהנית כאילו להעצים אותו, וכל הגוף שלי זז בתנועתיות מאוד עוצמתית. אז זה תלוי, זה גם, שוב, זה משהו מאוד טבעי של הגוף, והגוף יודע מה הוא צריך, הוא מעלה אותו בעוצמה שהוא צריך אותו. כן, בפיזיקה יש בעצם לכל גוף, יש לו תדר תעודה, שאם אנחנו מדדים בתדר הזה, אז ככה אנחנו יכולים בעצם להעצים את האנרגיה, וגם לשבור את זה. זה מה שקורה שזמרת אופרה שרה בקול ויכולה לשבור זכוכיות, אבל את לא מדברת על קול שלכל אחד יש את התדר שלו, והוא רוקד בתדר שלו, את מדברת על תדר שמתאים בהתאם לסיטואציה,
פשוט לרקוד בתדר, זה מה שאת מדברת בעצם. כן, בדיוק. להיות בהקשבה לגוף. זה, כן, זה המסר המרכזי, להקשיב לגוף. הוא יודע מה הוא צריך, הוא יודע את העוצמה שהוא צריך, הוא יודע בדיוק איפה איפה להביא את הרטט, זאת אומרת, הוא יכול להופיע בראש, הוא יכול להופיע באגן, הוא יכול להופיע בבטן, בלב, בכל מיני מקומות, גם בידיים, ברגליים. הגוף יודע איפה הוא צריך אותו. הרבה פעמים במקומות שכואב לנו, הרטט הזה יכול לעלות, אם אנחנו מאפשרים לו, אם אנחנו פתוחים אליו. כן, אני בטוח שהאנשים שמודעים לפעמים ממש מרגישים את זה. אני לפחות בטיפולים שעברתי ממש הרגשתי שפתאום כל הגוף רועד וזה משחרר אנרגיות שליליות, וגם כמו שאמרת באורגזמה, בטנטרה באמת מרגישים את זה לפעמים שכל הגוף רועד בקצב מסוים. אז כן. יפה. מה את עושה בדיוק בתהליכי הריפול? את עובדת עם יחידים, קבוצות, איך את עושה את זה? אני עובדת עם יחידים, זוגות וקבוצות, אני גם מעבירה סדנאות, ואני גם יוגה תרפיסטית, כך שאני עובדת עם יוגה, עם תנועה, בטיפול תנועתי. אני גם מאסטרית בריברסינג, ואני עובדת עם הכלי הזה, אני מאוד מאוד מעריכה את הכלי הזה של הריברסינג, שזה בעצם נשימה מעגלית, דומה לנשימות של ווים הוף שפרנסיס דיבר עליהם, רק שזה במשך זמן יותר ארוך ומאפשר באמת לדברים לעלות לצוף ולהשתחרר מהגוף. אז בגלל זה גם בריברסינג עולה הרטט הזה שהרבה פעמים כי הוא משחרר, פשוט משחרר אנרגיות תקועות בגוף. ואני גם עובדת עם טנטרה, כך שאני טנטרה טיפולית, כך שבכל אחד מהתחומים האלה מגיע הרטט הרבה פעמים, ואני עוזרת לאנשים להכיר את הרטט שבגוף שלהם ולהשתמש בו ככלי לריפוי שלהם. הרבה פעמים אנשים באמת נבהלים ממנו ומנסים לעצור אותו, אז או מתביישים בו ולא רוצים שיראו וכאלה, אז אני באמת ככה מביאה את הדבר הזה למודעות כדי שאנשים יוכלו להכיר אותו וליהנות ממנו, כי הוא באמת משהו חשוב. כן, נפלא. אני בטוח שאת עושה דברים נהדרים ועוזרת לאנשים להירפא. בואו נפתח את הבמה לשאלות מהמשתתפים האחרים. פרנסיס או לאוריה, יש לכם שאלות למלי? לי יש שאלה לגבי, קודם כל זו עבודה מדהימה, מסקרנת מאוד, ובאמת אני מרגישה שוב את החיבור לסוג העבודה שגם אני עושה. רציתי לשאול לגבי עוצמות, שאם נתקלת בעוצמות של תגובה לרטט, את יודעת, היו חריגות, אה, כאילו, איך את מתנהלת מול עוצמות תגובה של מטופלים שהם, את יודעת, מעבר, שמתקשים לקבל את הרטט, והתגובה שלהם היא יותר קשה אליו. אני יכולה להגיד שממש לא מזמן העברתי סדנה על הרטט, זאת אומרת בנושא של הרטט, לאפשר לאנשים להרגיש את הרטט שלהם בכנס מארג, מי שמכיר, והייתה שם מישהי שפעם ראשונה היא רטטה, פעם ראשונה בחייה היא חוותה את זה, וזה היה כל כך עוצמתי, שהשותף שלי לסדנה היה צריך ככה לבוא ולחבק אותה ולהחזיק אותה ככה כדי להנחית אותה חזרה אל הקרקע. אני יכולה להגיד, זאת אומרת, מהדברים שלה היה לה מאוד נעים, מאוד, מאוד טוב עם זה, פשוט הסדנה הייתה קצרה והיינו צריכים לצמצם את הדבר הזה כדי שהיא תוכל לעבוד עם בן הזוג שלה ולהמשיך את הסדנה. אבל כן, זו הייתה חוויה עוצמתית מאוד לראות אותה ככה. אז זה מה שאפשר לעשות, אפשר, זאת אומרת, אני עובדת גם עם מגע, אני מחבקת, אני מחזיקה אנשים, מארסלת אותם, מאפשרת להם ככה להתקרקע, נשימות יכולות מאוד לעזור,
והנשימות מאפשרות בעצם איזושהי שליטה על הרטט. זאת אומרת, יכול לעלות רטט, אני יכולה עם הנשימה להעצים אותו, ואני יכולה עם הנשימה גם להקטין אותו. זה סוג של לנהל את הדבר הזה. מי שלא יודע עדיין, אז זה יותר מאתגר, אבל מי שכבר עובד עם הרטט, אז כבר יודע ומכיר ויכול לנהל את זה. נפלא. תודה. פרנסיס, יש לך איזושהי שאלה למעלי? לא, אין לי איזשהו משהו, רק תזכורת לרטוט יותר. טוב, תודה. יש לנו עוד קצת זמן, אז אני אשאל עליי עוד שאלה. את יכולה לתת איזושהי עצה קצרה, נתת איזשהו תרגיל קל, אבל אולי זו עצה קצרה, את יודעת, עם ישראל חווה טראומה עמוקה שהיא עדיין בתהליך ולא נרפאנו ממנה. משהו קצר, תרגיל קצר שאנשים יוכלו אולי להירגע בצורה מהירה, איזושהי עצה קצרה, קטנה. אמ, כן, אז נתתי את התרגיל של הכל, אז אפשר גם לעבוד עם נשימה, כלומר, לתרגל נשימות, כמו שאמרה ליאוריה, נשימות עמוקות עם שאיפה, נשיפה שהיא ארוכה יותר מהנשיפה. אנחנו שואפים נגיד בספירה ל3 או 4 ונושפים בספירה ל6 או 8, אפשר גם פחות, אבל הרעיון הוא באמת להעריך את הנשיפה יותר מהשאיפה, מאוד מרגיע את הגוף, וגם מאפשר להתחבר לגוף ולהתחבר לרטט. תוך כדי נשימה אפשר להרגיש ככה, לסרוק את הגוף, לשים לב מה קורה, אם יש מקומות שיותר כואבים, אולי הלב, כמו שאמרתי, גם לנשום ללב מאוד מאוד חשוב, אז אולי הלב יש בו איזשהו כאב, להביא לשם את הנשימה, את המודעות, ולבדוק, יכול להיות שתרגישו את הרטט הזה, ומי שמרגיש אותו מוזמן להעצים אותו, כי באמת הרטט בעצם יוצר איזושהי תנועה בתוך האנרגיה התקועה, והתנועה הזאת מאפשרת לאנרגיה להשתחרר, וככה אנחנו יכולים לרפא את עצמנו. אז גם מתוך שקט, נשימות שקטות ורגועות, דברים יכולים לעלות, אפשר להרגיש את הגוף, להרגיש רגשות ולנשום אליהם ולהביא את הרטט אליהם. נפלא, אז תודה רבה מעלי, באמת תודה רבה על העצה, ואני באמת מזמין את הקהל, מי שצופה בנו או מי שיצפה בנו, להשתמש בתרגילים האלה, הם תמיד עוזרים. וסיימנו איתך בנשימה, וזה בדיוק זמן מתאים לפרנסיס שנתן לנו הרצאה מרתקת על ווימוס. אני חייב לציין, לפני 45 שנה בערך, אני זוכר שקראתי באיזשהו ספר, אני לא זוכר איפה, אבל הייתה שם תחזית שיום אחד יופיע אדם שילמד את האנשים איך לחיות בקור, אז ובאמת זה קרה, כן? אז א', אם אתה יודע, אם אתה מכיר את התחזית הזאת, אתה יודע מי צפה לא, את זה? אני ממש אשמח אם תגלה, זה יהיה מדהים, זה יהיה מדהים ממש. כן, אוקיי, אני ממש לא זוכר איפה. אבל בוא נעבור בעצם לשאלות. אז מי זה ווימו? מה, אתה יכול לספר לנו בקצרה עליו? כן, בטח, ווימוף הוא בחור הולנדי, הוא הגיע מהולנד, הוא בן 65 נראה לי השנה, והוא שנים למד תורות מהיוגה, מגיל 17 הוא כבר התחיל להיחשף לקור, הוא היה חי בסקואטינג בהולנד, והיה מתרחץ בנהרות הקפואים שם, ואז הוא טס להודו ולמד שם יוגה, הוא אפילו תרגם כתובים של היוגה מסנסקריט להולנדית, שם הוא גם פגש נזירים בודהיסטים שתרגלו טומו, שזה תרגול בודהיסטי עתיק מהשש יוגות של נרופה, והוא ניסה ללמוד מהם, אבל הם לא הסכימו ללמד אותו, אז כי צריך לעבור ממש תהליך שם, אז הוא למד את זה בכוחות עצמו, הוא נחשף הרבה לקור, הוא עשה נשימות,
והתחילה לתרגל את זה. ושנים הוא פשוט היה מתרגל את זה. ומה שקרה בשנת 95, קרה מקרה מאוד חריג בחיים שלו, שאשתו התאבדה, וזה גרם לו למסע רוחני, שגם הוא חיפש משמעות, והמשמעות הזאת התבטאה בלשבור שיאי גינס. הוא שבר שיאי גינס למשל של עמידה בקור, הוא היה בתוך כלי של קרח במשך שעה ו50 דקות. הוא שחה מתחת לקרחונים, הוא טיפס על האברסט רק עם מכנס קצר ונעליים. בעצם רצה להוכיח לאנשים שאנחנו יכולים לעשות הרבה יותר ממה שאנחנו יכולים, ושמו לו את הכינוי איש הקרח, ולא ממש התייחסו אליו. הוא היה בעיקר פעלולן, בעיקר לשואו, ותחילת השינוי קרתה ב-2012, שעשו עליו מחקר, שראו בעצם שדרך הנשימות ודרך החשיפה לקור, אפשר להשפיע על המערכת העצבית שלנו והמערכת החיסונית בצורה עקיפה. ועשו את זה באמצעות זה שהחדירו לו רעלן, וראו שהוא לא מגיב לרעלן הזה בלי שיעולים, צינונים, הקאות, דברים כאלה, אלא רק כאב ראש קל. ואז עשו עוד ניסוי על אנשים, וראו שגם הם הגיבו ככה. וזה בעצם יצר עניין אצל האנשים ויצר את הפרסום. ווימוף התחיל ללמד את השיטה הזאת, הוא בעצם כל הידע שלו, שהוא למד במהלך השנים, פיתח את זה כשיטה מאוד בסיסית, שלומדים אותה אלפי אנשים היום. מצוין, תודה רבה, באמת הרבה מידע על הבן אדם המדהים הזה. איך אתה למדת את השיטה? אתה נסעת אליו או דרך האינטרנט? כן, אני התחלתי באינטרנט, דרך הקורס 10 שבועות שלו, שם גם קניתי לעצמי אמבטיית קרח, אז לפני 9 שנים, ולפני 7.5 שנים טסתי אליו להולנד, פגשתי אותו, ואז טסתי לפולין, וגם אני כזה טיפסתי על הרים ושלגים, במינוס 20 מעלות, רק עם מכנס קצר ונעליים, ומאז אני מלמד את השיטה שלו, ויוצא לי להתראות עם ווימים המדריכים אחרים איזה פעם בשנה, פעם בשנתיים. נפלא. אני חייב להגיד שאני שמעתי את השיטה שלו לפני כמה שנים, ואני עושה מדיטציה שלו באופן די קבוע, פעמיים בשבוע, וגם בזכותו אני עושה טוש קר כל בוקר אחרי היוגה, שזה אחד הקטעים הכי כיפים ביום, זה מאוד מרענן, מומלץ לכולם. אז כמה זמן, מה אתה עושה במסגרת השיטה הזאת? כמה זמן אתה משקיע? מה אתה ממליץ לאנשים? וואי, זה ממש משתנה, זה משתנה ביום, איך קמתי. אני משתדל, אני אישית אוהב לתרגל בין 3 ל5 סבבים של נשימות, שזה לוקח בין 10 ל-20 דקות, אז אם יש לי את הזמן שלי, אני עושה 5 סבבים. אם אין לי הרבה זמן, אני עושה 3 סבבים. 10 דקות של נשימות, זה נותן לי רוגע, אני עושה הרבה עבודה פנימית תוך כדי, אולי אני משלב גם רטט בעבודה הזאת, הרבה עבודה של היפנוזה עצמית, ככה להתחיל את היום בחיוביות, ואז אני אישית עושה מקלחת חמה, מתקלח, ואז אני הולך לאמבטיית קרח שלי, נושם, נרגע ונכנס לאמבטיית קרח, לבין 2 ל-5 דקות, לא יותר מזה, זה כזה מה שמצאתי שעובד לי, אז תרגול יכול להיות בין 13 דקות לחצי שעה. אז אני מקדיש את הזמן הזה כזה בבוקר, אני משתדל לעשות את זה בין 4 ל-5 פעמים בשבוע. יש תקופות שאני עושה את זה כל יום, יש תקופות שאני עושה את זה פעמיים בשבוע, אבל במיוחד בשנה האחרונה אני כזה ממש משתדל 4-5 פעמים בשבוע. יפה, נפלא. אני באמת ממליץ לאנשים ללמוד וליישם את זה, זה לא לוקח כל כך הרבה זמן, כמו שאתם רואים. ויש גם אנשים שממש נרפאו במחלות ודברים כאלה, הבנתי, כולל מחלות חשופות מרפא. עוד משהו שכדאי לציין, שיש את המדיטציות האלו באינטרנט בחינם, אז מומלץ להיכנס לחפש, אפשר למצוא. אנחנו פותחים עכשיו את הדיון לשאלות משאר המשתתפים. מלי או לאוריה, יש לכם שאלות? כן, אני רציתי לשאול באמת. אני נתקלתי באנשים שבהשראה של וים הוף פשוט קופצים לקרח. לא עושים שום הכנה מוקדמת, לא מדיטציה, לא נשימות, לא.
אם אתה יכול קצת להגיד משהו על זה. כן, בסופו של דבר אנשים עושים את זה אלפי שנים ומכירים איך לעשות את זה, אבל הנשימות מאוד מאוד עוזרות. הן גם עוזרות מבחינה פיזיולוגית, שהן מורידות כאב, וגם מבחינה מנטלית, שהן מכינות אותנו לאמבטיית קרח. אני לפעמים יכול להיכנס ישר, אני נושם, נרגע ונכנס לקרח. אני אף פעם לא ממליץ ישר לקפוץ ראש לקרח, כי זה מאוד מעורר, ובדרך כלל מה שקורה לאנשים שהם ישר קופצים לקרח, הם יוצאים ישר. ובגלל זה אני לא חוזר לזה שוב. אבל אם אני ניגש לזה בצורה שבה אני נושם, נרגע ונכנס לבפנים, אז זה עובד. לא כולם מתרגלים את הנשימות, אבל זה מאוד מאוד אפקטיבי לעשות גם את הנשימות וגם את החשיפה לקור. במיוחד אם אנשים רוצים פשוט לחוות בריאות טובה יותר, כי זה מה שראו במחקר, שהשילוב בין הנשימות לחשיפה לקור, לאו דווקא באותו היום, מאוד מאוד מועיל למערכת החיסונית. זהו, שאלתי את זה כי אנשים פשוט, אני חושבת שזה לא כל כך אחראי לקפוץ ישר לקרח, מה יהיה. אני חד חושבת, משמעי, כן. אני רוצה גם להגיד שיש התוויות, אם למישהו יש איזושהי בעיה בריאותית, אז שווה להתייעץ עם הרופא שלו, והנשימות והחשיפה לקור לא מתאימות לאנשים למשל עם לחץ דם גבוה, אפילפסיה, נשים בהיריון, כשל בכליות, ועוד ועוד ועוד. אנשים מוזמנים לדבר איתי, וגם יש הרבה חומר שלי באינסטגרם וביוטיוב חינמי שאפשר לראות. מלי, יש לך שאלה? כן, אני רציתי לשאול, בגלל שאני מכירה את הנשימות, ואני תמיד התקשיתי להיכנס למים קרים, בים, בבריכה או whatever, אז התחלתי לנסות את זה לפני הכניסה למים, ככה כשאני עומדת חצי גוף בפנים ואיך נכנסים ואני נושמת, אז זה נשימות מעגליות כאלה, כמו של ריברסינג בעצם. ועכשיו דיברת על זה שבעצם, חשבתי שהנשימה מחממת את הגוף, אבל אמרת שהנשימה בעצם מפחיתה כאב, כן, אז זו הסיבה אז, אז כן, הנשימות עושים אותם לפני הכניסה למים, בעצם עושים את הנשימות המעגליות והעצירות נשימה לפני הכניסה למים, בשביל להירגע, ובכניסה למים, מה שאנחנו עושים זה מה שאת דיברת עליו, לקחת שאיפה 4-5 שניות, ולהוציא נשיפה דרך הפה 6-8 שניות, ובעצם להעביר את הגוף למצב פרסימפתטי. אנחנו רוצים לנשום נשימות איטיות בשביל להיות במצב פרסימפתטי, שכאשר אנחנו נכנסים לקור למצב הסימפתטי, אנחנו נרגעים ומצליחים לעבור למצב פרסימפתטי בתוך הקושי, בתוך הכאב. זה מה שמאפשר לנו להיות בתוך הקור ובעצם לשחרר אותו. אתה יכול להסביר לקהל והנשימות בבקשה שלפניהם על בעצם, המצבים? מה זה המצב הפרסימפטי והסימפטטי? אני לא בטוח שכולם מבינים. כן, בקצרה, סימפתטי להילחם או קצב הלב עולה, אנחנו נהיים ערניים, העיניים נפתחות, נמר מגיע, אנחנו צריכים לברוח. פרסימפטטי, מצב של רוגע, מנוחה, שינה, אכילה, קצב הלב יורד, אנחנו נרגעים, עיניים פחות נרגעות, ובעצם בקור אנחנו חווים להילחם או ברח, ואז עוברים למצב רוגע. מלי, רצית לשאול משהו? כן, אז בעצם הנשימות המעגליות שלפני, אתה אומר שהן מקהות את הכאב? כן. הם בעצם משחררים אנדוקנבואידים ואנדואופיאטים בגוף שלנו, שעוזרות להקות את הכאב. חשוב, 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 לא לעשות נשימות מעגליות בתוך מים, כי אפשר להירדם, ואז זה לא כיף. אוקיי, תודה. תודה רבה פרנסיס, ותודה רבה לכל שלושת המרצים של היום על הרצאות מרתקות, מעניינות, ועל החיבור המדהים הזה, שזה כל פעם מדהים אותי מחדש, שאני מזמין אנשים בלי קשר, בלי איזשהו נושא ספציפי, ואיכשהו הכל מתארגן ונוצר איזשהו קשר ביניהם. אז אני מזמין את האנשים ליצור קשר עם האנשים הנפלאים האלה בשביל סדנאות, ריפוי או כל משהו אחר.
וזהו, שיהיה לכם המשך ערב נעים, ואנחנו נתראה פחות או יותר עוד חודש בפאנל מסר ממדע ותודעה הבא. תודה רבה לכולכם, תודה רבה ליעל ולרחל שמאחורי הקלעים, שמאפשרות את זה בהרבה אהבה. תודה רבה תודה לכם רבה. שאפשרתם לנו את החיבור הזה. תודה.